התורה שבכתב, על התורה שבכתב, בגלל שיש ביניהם קשר בל ינתק. בואו תראו דוגמאות נוספות, ובאמת נעבור עליהם מהר. ספר דברים פרק ד', מעמד הר סיני, זכירת מעמד הר סיני, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסירו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב, והתקריבון ותעמדו תחת ההר והר בוער באש עד לב השמיים, חושך, ענן וערפל, וידבר השם עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי כל. אני מדלג עכשיו. ואותי ציווה השם בעת ההיא. מה זאת אומרת אותי ציווה? יש מעמד הר סיני, יש מתן תורה לבני ישראל, ואותי ציווה מה? דברים נוספים? יש פה תוספת למה שבני ישראל קיבלו? אומר רש"י, שוב, זה תורה שבעל פה, אותי ציווה השם בעת ההיא מקור 20, תורה שבעל פה. מעבר למה שאתם קיבלתם, אני קיבלתי דברים נוספים שנועדו להבהיר לכם את מה שאתם קיבלתם. אחרת, מה זה אותי ציווה השם? מה, יש איזה ציווי אישי למשה רבינו? הוא קיבל ציוויים מיוחדים נוספים? או דוגמאות נוספות? אופה. שחר, שנייה רגע, נפלטה. אוקיי, אני מקווה שלא גרמתי לפה לאיזושהי בעיה. שוב תתפרצו ותשאלו שאלות אם יש. עוד דוגמית הבאה, מקור 21. אלה החוקים והמשפטים והתורות אשר נתן השם בינו ובין בני ישראל בהר סיני ביד. איזה מילה יוצא דופן? אז א', מה ההבדל בין חוק למשפט? אבל עוד דבר שמטריד את הפרשנים, מה זה? תורות. רש"י אומר, אחד בכתב, אחד בעל פה. מגיד שכולם ניתנו למשה בסיני. כך גם אומר מדרש ההלכה הספרה במקור 23. הדברים, הלכותיה, דקדוקיה ופירושיה, הכל ניתן למשה בסיני. כמובן, זה לא, אנחנו לא נעסוק בזה, זה לא המסגרת של השיעור, אבל עד כמה, האם כל דבר ברמת המיקרו, האם כל דבר נמסר למשה? אין היום שום חידוש של חכמי דורנו, חכמי הדורות שעברו, אין שום חידוש, הכל נאמר למשה עד הפרט האחרון, כך משמע לכאורה, הלכותיה, דקדוקיה, עד ברמת המיקרו, זה דיון שלם, אנחנו לא ניכנס לזה. אוקיי? איך אנחנו יודעים לקרוא, תסתכלו רגע במקור 25, איך אנחנו יודעים לקרוא, לא תבשל גדי, איך קוראים את הפסוק? איך את יודעת שזה חלב? אולי זה חלב, אולי זה חלב, איך אנחנו יודעים איך לקרוא את בתורה אין ניקוד? מה? זה חלב גם יהיה כתוב בחלב. כן, אבל הנה חלב, אוקיי? אוקיי, ואיפה ההתאמה תהיה? ולכן חז"ל אומרים שאמר רבי יצחק, מקרא סופרים, אופן הקריאה שמסרו לנו הראשונים, מקור 24, הגמרא אומרת, הלכה לנו משה מסיני, ארץ, ארץ, יש כל מיני דוגמאות בכך, שוב לא ניכנס לזה, מצרים, מצרים, מצירים, כן, יש כל מיני דוגמאות, לדברים האלה. אני רוצה רגע לעצור, ושלא נעים לי שאני נותן פה הרצאה, והאם יש שאלות על מה שלמדנו, ושאנחנו עוברים עכשיו, וכאן נושא קצת אחר עכשיו. כן, יש לי שאלה. כן, מה עכשיו? כן, החוקים, רק שנייה, בבקשה. החוקים לא ניתנו בוואקום. הם נתנו למי שהבין את מה שנאמר, הרי שאמרו אל תעשה כך וכך, זה כבר הבינו מה שאמרו, היה איזה מסגרת שאנשים הבינו. והשאלה שלי זה, איך זה שמתן תורה
עד שהיה פסיקה בתלמוד, אנשים לא ידעו מה לעשות, הם היו באי הבנה, התנהלו בצורה מסוימת, היו להם חוקים מסוימת. מרשה, רק רגע, שאלות יותר קצרות, כי הרב צריך לחזור על השאלה כדי שאני... אם אני מבין נכון את מרשה בצורה, תודה רבה על השאלה, מרשה, שאלה מצוינת. אם אני מבין נכון, מה זה שאלה? הרי התורה לא ניתנה בוואקום. אם התורה ניתנה, היא ניתנה לציבור שידע איך לעשות דברים. אז איך עשו דברים עד התורה שבעל פה? אמר איך יהודי טוב עונה ליהודייה אחרת? בשאלה. אז אני אתן לכם דוגמאות לשני דברים. אנחנו לאחרונה חגגנו, לפני סוכות חגגנו את ראש השנה. מה כתוב בתורה על תקיעת שופר? אתם יודעות איזה פסוק? יום תרועה יהיה לכם. יש דיון שלם במסכת ראש השנה. מה זה תרועה? מה זה תרועה? אנחנו יודעים שאנחנו שומעים היום תקיעת שופר, ואמר שאני עונה לך אבל קצת בהרחבה, באמצעות דוגמה. מה זה תרועה? יש דעות שונות. האם זה תקיעה של היום? האם זה השברים של היום? טו, טו, טו. או תרוע של טו, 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 טו. מה אנחנו עושים היום? את הכל. שואלים הראשונים, זה כבר מתחיל מתקופת הגאונים במסכת ראש השנה, הריטב"א, גדולי חכמי ספרד, מביאים את נימי לרב היי גאון. מה עשו מתקופת משה רבינו? הרי קיבלו ציווי, יום תרועה, יהיה לכם. מה עשו? מה עשו? איך הם קיימו את המצווה הזאת? לא ידעו. מרשה, אני מקווה שאני קולע על השאלה שלך. מה הם עשו? יש חלל ריק. אז יש גישות שונות. הלו. יש תשובות שונות. I'm sorry, I didn't hear what you said. אז יש בזה... Yes, now I hear you, yes. יש בזה תשובות שונות. מה? Yeah, yeah, we said that it'll be this afternoon. יש משהו שניתן במקביל. זה מה שקראנו במקור 22. התורות, מגיד שכולם ניתנו למשה בסיני. זה המדרש, נכון. ואף על פי כן, נכון, ואף על פי כן, נוצר איזשהו נתק, איזשהו חלל, וגדולי חכמי ספרד דנים בזה, אני עוד פעם, אני לא נכנס לסוגיה, זה לא העניין שלנו. איך קיימו, הדברים לא היו ידועים. או למשל, יש עוד דברים, למשל, שלא היו ידועים לבני ישראל במהלך הגלויות. לא הייתה למסורת עקבית. כל הזמן, איך זה נוצר? הרי יש תורה שבעל פה, איך? אז השאלות האלה הן חלק מהשאלות ששואלים, אם היה לנו... סמסטר שלם בנושא של תורה שבעל פה, היינו נכנסים לזה. אני ממליץ לכם לקרוא ספר של הרב אמנון בזק, שנקרא ניצחוני בניי, על הנושא של שאלות יסוד בתורה שבעל פה. אנחנו רוצים לעבור לגמרא, אני רוצה, אבל... אני יכולה לשאול שאלה, אני בזום. כן, שלום. שלום, שלום, שמי חנה. שלום, שלום. הרי נאמר, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים וזקנים לבני ישראל, אז יכול להיות שזה היה נמסר בעל פה ולא בכתב. נכון, הדברים ברור. הדברים נמסרו בעל פה. נכון, זה בדיוק מה שאנחנו באים ואומרים, שיחד עם התורה שהיא בכתב, ניתנה תורה שבעל פה, היא ניתנה בעל פה, לא בכתב. לא, גם המשך לעם ישראל, כאילו להסביר להם איך לעשות, מה לעשות וכו'. נכון, נכון. זה היישום של תורה שבכתב. זה בדיוק הנושא של השיעור שלנו כרגע. היישום של התורה שבכתב מוכרח להיות על ידי איזושהי מסגרת של תורה שבעל פה. בסדר? אני אפשר להתקדם? אוקיי, אני מקווה שאני לא מלאה אתכם ביותר מדי דוגמאות. חשוב מאוד שאנחנו ניגש לגמרא, אנחנו בעצם בונים בית, ואת הבית הזה איש לבנות בלי יסודות, וזה היסודות. אנחנו לא יכולים לעבור לגמרא בלי שאנחנו מניחים
שיש תורה של בעל פה שמחוברת באיזשהו חיבור, באיזשהו קשר לתורה שבכתב. בואו נתקדם, נראה קטע סיפור שאתם מכירות, נוכל לעבור על זה מהר. תנו רבנן, הגמרא במסכת שבת. ופה אנחנו, אני אגיד לכם שאני ארגיש, שאני לא ארגיש רגשי אשמה, פה אנחנו לומדים גמרא היום. הנה קטע מהגמרא. תנו רבנן, אז גדולי הלומדות, שיודעות מה זה תנו רבנן, אלה שכבר למדו גמרא כמה שנים, כשאני רואה את המילים תנו רבנן, אני יודע שלפניי, לא תעזרו לי, אלה שלמדו גמרא כבר כמה שנים, תעזרו לי. לא משנה, לא, לא, כשאני רואה את המילים, מי אמר? ברייתא? ברייתא. כשאני רואה את המילים תנו רבנן, אני כבר מבין שאני הולך לקרוא ברייתא. וכשאני הולך לקרוא ברייתא, אז אני יודע שבאיזה שפה היא תהיה כתובה? לא ארמית, אלא עברית, אוקיי? עברית. זה אנחנו נדבר במפגש הבא קצת על ההבדל בין המשנה לגמרא, שהגמרא היא בארמית, התנאים זה בעברית. פה זה התקופה התנאית, אנחנו נדבר על התקופה, נדבר על ההקשרים ההיסטוריים קצת, לא היום. אז ברייתא זה מעין משנה. זה מעין משנה, משנה חיצונית, מהמילה בר. המילה בר, יש לה שני מובנים עיקריים, בין, כמו בר מצווה, או חוץ. הוא שולח אותו מחוץ לחדר, בר לחדר. אוקיי? אז ברייתא, זאת משנה, אבל היא חיצונית. רבי יהודה הנשיא, שוב, אני מכניס מושגים שאנחנו נעסוק בהם בהמשך, לא הכניס לקובץ, לקודקס של המשניות. אוקיי? אבל זו אותה תקופה היסטורית. לכן השפה היא עברית. אנחנו נבייר את המושגים האלה, אנחנו ניכנס לזה. זה לא פשוט לשיעור שלו. מעשה בגוי אחד, שבא לפני שמיים, אמר לו אותו גוי, כמה תורות יש לכם? אמר לו שתיים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אמר לו הגוי, על התורה שבכתב, אני מאמין לך. שבעל פה, אני לא מאמין לך. גייריני, אמנת שתלמדני, תורה שבכתב בלבד. נו, מה קרה? אנחנו מכירים את הסיפור הזה. גער בו שמי והוציאו בנזיפה. בא לפני הלל, גיירי, גייר אותו. דרך אגב, זה אחד השאלות המפורסמות, איך הוא גייר אותו? הוא לא יודע כלום. היום בחורה או בחור שבאים להתגייר, עוברים אולפן גיור ובוחנים אותם. איך הוא גייר בן אדם בלי שיש לו שום ידע? שום ידע. אבל גייר אותו, זה המפרשים רש"י, גם בעלי התוספות, ועוד מפרשים מתמודדים עם השאלה הזאת. לא חשוב לנו כרגע. אחד התירוצים הידועים זה שהוא היה בטוח שבסופו של דבר הוא יקבל גם תורה שבכתב וגם תורה שבפה ויהיה בסדר. איך הוא ידע את זה? שאלה אחרת. הוא היה ברור לו שהבן אדם הזה הולך להתגייר לשם שמיים, יקבל עליו את כל התורה, סבבה. ושמח הלל, הנה כמו שאני מביא לכם פה את רש"י, ושמח הלל על חוכמתו שסופו שירגילנו לקבל עליו, זה לא דם יהה לחוץ לדבר אחד, שלא היה כופר בתורה שבעל פה, אלא שלא היה מאמין שהיא מפי הגבורה, והלל הובטח שאחר שילמדנו, יסמוך עליו. כך אומר רש"י. כשאדם בא להתגייר, הוא אומר, אני מקבל עליי את כל התורה כולה חוץ מהלכות מוקצה. אפשר לגייר אותו? לא. כל התורה כולה חוץ מדבר אחד, אתה לא תתגייר. אבל הוא לא אמר חוץ ממשהו, הוא פשוט לא האמין שהדבר הזה קיים. אז רש"י עושה איזשהו חילוק בין אני מאמין שהוא קיים, אבל לא מוכן לקבל אותו, לבין שהוא לא בכלל היה, לא, הוא כפר בדבר הזה, הוא לא היה מאמין שהיא מפי הגבורה, שהיא אלוקית. אז זה משהו אחר. אוקיי, זה רש"י ועוד מפרשים, זה לא מעניין אותנו כרגע. אז הלל מגייר אותו, ומה קורה? יום הקמה, ביום הראשון, אומר הלל והראה לו את אותיות האלף בית. אלף בית, גימל, דלת, לפי הסדר. למחר, אפיכלי, הפך לו את סדר האותיות. אמר לו על אלף שהוא תו, בית, שהוא שין, וכו'. אמר לו הגר, אותו גוי שהתגייר, אתמול אמרת לי הפוך. אתמול לא אמרת לי אחי, אתמול לא אמרת לי כך, אמרת לי הפוך. אומר לו הלל, אם כן,
רואה אתה שאי אפשר לדעת אף דברים הכתובים במפורש בלי להסתמך על מסורת בעל פה. הרי אתה מאמין לי איך, מה, איזה אות היא קודם לאות אחרת? א', ב', ג', ד'. אתה מאמין לי ביחס לצורת האותיות, לסדר האותיות. לאו עליי דידיקה שמחת, האם לא עליי אתה סומך? מניין אתה יודע שזו א' וזו ב', אלא שלימדתי אותך ושמחת עליי, כך אומר רש"י. אם כן, לגבי תורה שבעל פה נמי, גם כן, סמוך עליי וקבל את הפרשנות שיש בה לתורה שבכתב. אמת, אמת. אבל אנחנו רואים עוד פעם את החיבור, לפי גישת היהדות, שיש חיבור בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. אי אפשר לגשת בלי תורה שבעל פה. נכון, זה מסורת, זה כמו שהשואלת בזום שאלה, משה ומשה לזקנים, וזקנים לנביאים, לאנשי הכנסת הגדולה וכו', אבל זו מסורת שהוא עברה, ואנחנו מאמינים שמקורה הוא אלוקי, באיזה רמות, ועד כמה, וברמה זאת פעם המיקרו והמקרו, עד כמה, עד כמה נכנסה, עד כמה יש כניסה לפרטים, כבר במעמד הר סיני. שאלות? חברות, תשאלו משהו, חוץ מהזום. תשאלו. אוקיי. אז ככה אנחנו רואים, אנחנו לא נקרא את זה, אפילו את המקור, אבל אני רוצה אז כן להגיע לזה, שאולי את לא יודעת. ואת עכשיו מאתגרת אותי. אז הנה עוד מקור שאנחנו לא נקרא את כולו, אבל בקטע 27, קטע במסכת ברכות, מהו שכתוב בספר שמו, ויאמר השם למשה, עלה אליי ההרה ואהיה שם, ויתנה לך את לוחות האבן, והתורה, והמצווה, אשר כתבתי לאורותם, והתורה שבעל פה מבארת, שהמצווה הזו משנה, לאורותם זה תלמוד, בדרך כלל תלמוד וגמרא זה אותו הדבר, תלמוד זה עברית וגמרא זה ארמית, כן בדיוק, אוקיי? מה זה גמרא? זה כן חשוב לנו לראות, הנה זה קצת ככה מבוא לגמרא, תראו איך אנחנו מסבירים מה זה גמרא, סברת טעמי המשניות, השורה האחרונה, שממנו יוצאת הוראה. תפקיד הזה, הטעמים של המשנה. אוקיי? מה הטעם? מדוע? למה? פירוש? אוקיי? אוקיי, אנחנו מגיעים כבר לעמוד הבא. ופה אנחנו רואים... כן, כן, 28. ככה כדי לרוץ קצת. אנחנו לא נקרא את כל הדברים בפנים, אבל חלק, אנחנו נקרא קצת מן ההגות, חלק ככה בהגות הקדומה, ספר הכוזרי למשל, שהוא מתמודד עם הנושא של הקראות, הנה מקודם הזכירו קראים, אז אותנו מעניין, אני אקרא את השורה השלישית מלמטה, השורה השלישית מלמטה, על אחת כמה וכמה אנו צריכים לקבלה, לא קבלה זוהר אלא מסורת, תורה שבעל פה, בעניינה בהבנת התוכן, כי העניין רחב מן המילים, היקפה של הוראת המילים גדול מהיקף הקריאה. ואז אומר ספר הכוזרי, ואני מניח שכולכם מכירות מה זה ספר הכוזרי, נכון? זה דו שיח בין חכם יהודי למלך כוזר, כן, אנחנו מדברים ימי הביניים, אתם רואים קצת קורות חיים של רבי יהודה הלוי בצד שמאל, ואז הוא אומר את המשפט, המפתח, המשפט האחרון בקטע, הפשוט שבתורה הוא סתום. כל שכן הסתום, כי לא היו סומכים אלא על התורה שבעל פה. וכך הדברים האלה הם מקובלים לאורך הדורות, כך גם אומר הרמב״ם בהקדמה שלו בפירוש המשניות. הרמב״ם, אם היה לי זמן, הייתי מספר לכם עליו קצת קורות חיים, אבל אני חושב שאתם כולכן פה, תלמידות חכמות, מכירות את הרמב״ם, את איש האשכולות שהוא היה, גם הלכה, גם פילוסוף, גם רופא, גם מנהיג פוליטי, גם, אוקיי, של היהדות מצרים. אומר הרמב״ם דע שכל מצווה שנתן הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ניתנה לו עם פירושה. היה הקדוש ברוך הוא אומר לו את הפסוק, ואחר כך אומר לו פירושו וביאורו. אני שוב מתנצל אם יש פה קטעים שמי שלמד גמרא כמה שנים, בטח נחשף למקורות, נחשפה למקורות האלה,
הואיל וידעתי שיש פה ציבור מגוון, אני באיזשהו מקום מתחיל מההתחלה, וכך גם כותב הרמב״ם בעיקרי האמונה שלו, הרמב״ם במקור 30, הרמב״ם מדבר על היסוד השמיני של עיקרי הדת, היא תורה מן השמיים, ואז הוא אומר אין הבדל בין פסוק שמדבר על, אני יודע, הוא מביא דוגמאות פה, ובני חם כוש מצרים ופות וכנען, מה זה מעניין אותנו? מה זה בא להגיד לנו? סתם פרט שולי בתורה, אין הבדל בין קדושת הפסוק הזה שעכשיו קראתי, לשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אחידות התורה, שלמות התורה, כולה קדושה, הוא כותב, כן? תראו ארבע שורות מהסוף, הכל תורת השם תמימה, תאורה, קדושה, אמת? ואז הוא אומר, וכן פירושה המקובל גם הוא מפי הגבורה. תורה שבעל פה, אוקיי? וכך הדברים האלה מקובלים בידינו, כך גם בעוד ספר למשל, ספר העיקרים, שמעתם פעם על הספר? אתה שמעתם עליו? ספר העיקרים, לומדים חלקים ממנו גם לבגרות, רבי יוסף אלבו, שידוע לנו כפילוסוף, אנחנו לא מכירים פירושים שלו לגמרא, אוקיי? מקור 31, שאי אפשר שתהיה התורה שבכתב שלמה, אם לא בהימצא עם הפירוש הזה על פה, הוא מביא גם דוגמאות, וזה הנקרא תורה שבעל פה. ועל זהו שאמרו אבותינו, זה הלא קרה, זה הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא בשביל תורה שבעל פה, וזה לפי שאין מציאות להבנת התורה שבכתב, אלא עם תורה שבעל פה. הוא מביא כמה דוגמאות, וכמובן אנחנו נרחבנו, יכלנו להרחיב בדוגמאות כהנה וכהנה. הייתה פה התייחסות לקראים. ברשותכם, בואו נקרא קטע קצר מאוד מהאנציקלופדיה העברית, ממקור 34. מקור 34, מהאנציקלופדיה העברית. יסוד ההלכה הקראית היא לכאורה התורה שבכתב. ולמעשה כל ספרי המקרא כמקור יחיד. ואולם במציאות לא כך. כבר בימי ענן, שנחשב מהראשונים של הקראות, המייסד או מי שגיבש את התנועה, שכן הכתובים צריכים ביאור, והעסקת ההלכה מהם ניתנה לשיקול דעתו האישי של כל פוסק. היה קשה למצוא שני קראים שיסכימו לגמרי בכל. ולכן היו פירושים שונים, תורות שונות, אנשים נהגו בצורה שונה, וזה מתנגש עם מה שהבאתי לכם במקור 32, הקהל חוקה אחת לכם, תורה אחת ומשפט אחד, כל עם ישראל יש להם אתרוג, כל עם ישראל תוקים בשופר איך שתוקים, כל עם ישראל מניח תפילין איך שמניחים, מה כתוב, מה נמצא בתוך התפילין, כל עם ישראל, לא משנה בתימן, בצרפת, באמריקה, באיסלנד, לא חשוב, אצל הקראים אין תורה אחת, אין משפט אחר, אין חוקה אחת, בגלל שיש נוהגים שונים, וזאת במתנגש, עם מה שהתורה כותבת, וממילא ההוכחה ברמה מסוימת שחייב להיות פירוש מסגרת אחת אחידה שכוללת את כל עם ישראל. שאלות? כן. אולי אני קצת קופצת, אבל איך אפשר להסביר שבמשך הדורות, ודאי בדורות האחרונים, התורה נמחקה, זאת אומרת, היה לימוד גמרא, התעמקות בגמרא, ישיבות של הגמרא, עד כדי כך שהיה צריך להחזיר עטרה לירושה, תנ"ך. ולהתחיל לתת תנ"ך מחדש, כן. אוקיי, תנ"ך, אני אתן לך, ברשות, חגית, נכון? חנה, סליחה. אוקיי, אני אתן לך תשובה ממש בקצרה, והיא קשורה, אנחנו נקרא לזה פוליטיקה פנימית. מי תפס את הבעלות על התנ"ך? במאה ה-18, 19 בעיקר, מי תפס את הבעלות על התנ"ך? חוקרי המקרא, ביקורת המקרא, תקופת ההשכלה, הרפורמה. האנטיתזה נוצרה מה שנקרא, אני יכול לתת על זה שיעור שלם, נוצרה מה שנקרא האורתודוקסיה. יש דיון היום אצל החוקרים, ההיסטוריונים, יעקב כץ ואחרים, יש כאלה שטוענים שהאורתודוקסיה, זו גישה די מקובלת היום במחקר, שהאורתודוקסיה היא תנועה חדשה. אני לא צריך להשתמש בביטוי דתיים, אורתודוקסיה. היא תנועה חדשה, היא תנועה חדשה במאות של המאות האחרונות. היא נוצרה כתופעת
אנטי-תזה לתנועת הרפורמה. זה החרדיות. זו תנועה חדשה, היהדות אף פעם לא הייתה כזאת. וזה נכון, אבל אני דוגל בשיטה הזאת, השיטה הזאת די מקובלת, יש גם שחולקים על יעקב קאט, הוא בכיר ההיסטוריונים, שטען את זה בכמה מהספרים שלו, הוא טען את זה. כך שברגע שתנועות רפורמה תפסו בעלות, תפסו טרמפ על התנך, ביקורת המקרא, ארכיאולוגיה וכו' וכו', היהדות המסורתית או היהדות הדתית, נקרא לזה כך, ברחה מתנך. לא הייתה תשובה, לא למדו את זה, לא התמודדו עם זה, וגם, זה לא משנה גם אם יש תשובה. לא רצו לתת לגיטימציה לתנועה. וברגע שלא רוצים לתת לגיטימציה, אני לא מתחיל להתעמת איתך בכלל. גם אם יש לי מה, אני לא מתחיל להתעמת. דמה שתשיב לאפיקורס מצד אחד, אבל עוד פעם, חלק מהאורתודוקסיה הייתה, אנחנו מתחמקים מכל מסע ומתן איתם. איך אנחנו עושים את זה? באמצעות כך שאין לגיטימציה. כשאין לגיטימציה, אני לא נכנס לזה בכלל. גם אם יש לי מה, לא נכנס לזה. כדי להחזיר עטרה ליושנה, היום המאבק הוא לא דווקא מול הרפורמה, ולכן בדורות האחרונים אנחנו רואים חזרה לתנך, דרך אגב, גברת חנה, החזרה לתנך היא רק בתוך בתי המדרש הציונים, לא בעולם הישיבות החרדית. הם לא, טוב, זה רק אלה שמתייחסים, אלה שבעיקר מתעסקים עם חוזרים בתשובה, ברמה של דמה שתשיב לאפיקורס. אני לומד כדי לדעת איך להתמודד איתם, אבל בישיבות לא ילמדו, ואם ילמדו תנך, ילמדו בעיקר השקופה, מה שנקרא השקפה או מוסר. אבל לא תנ"ך ברמה עיונית, ברמה אינטלקטואלית, עיון משווה בין פרשנות, לא ייכנס לזה. מקור השראה, מקור השראה, נכון. הם באו לישראל בגלל התנ"ך. בדיוק, בדיוק, נכון, בדיוק כאנטי-תזה גם לציונות, עוד פעם זה אותו דבר. כאנטי, התנועה הזאת דוגלת בתנך, היא נבנית על תנך, מקור השראה תנך, לחזור לארץ התנך, לארץ האבות. אנחנו כשמסתייגים מהציונות, העולם החרדי, אנחנו פשוט נגנוז את זה, פשוט נגנוז. אוקיי, עוד שאלות? כן. כלומר, הוא היסטוריה מסקנית דתו של עם ישראל לארץ ישראל. נראית כל התהליכים שמתפתחים, שיש דרכים, שיש מלחמות, שיש מלחמות אחים, גלות. מה שאמוני שמה זה הקטעים של הנביאים. שהנביאים שמתייחסים למציאות ומחברים בין שמיים לארץ. אומרים, אתם מתנהגים ככה, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא עוקב אחריכם ויבוא עליכם אסון כזה ואחר. הקטע שאנחנו רואים כל שבת בבית הכנסת, איך מתייחסים לזה, גם ציוני וגם חרדי וגם מתייחסים להפטרות שזה הכל מבואות, זה הקטע של התנ"ך, הקטע הדתי. כל החלק האחר הוא בעצם סיפורי היסטורי של המסתאי. כן, נכון. אני לא רוצה, אני בכוונה לא רוצה להיכנס לזה, את צודקת, תראי. יש היום כאלו שנותנים שיעורים על ההפטרות. חזון הנביאים, דרך אגב, זה מושגים שעד היום דוגלים בהם חזון הנביאים, צדק וכו', ומשפט, ומשפט יתום ואלמנה. אבל אלה שמזכירים את זה לרוב, מתעלמים מהקטעים ההלכתיים, מהיישום של התורה, ומדברים על חזון הנביאים. שוב, העולם האורתודוקסי, שאני קורא לו כרגע בעיקר החרדי, כאנטיתזה לזה, מתרחק מכל הדברים האלה, לא רוצה להתמודד עם הדברים האלה, כמו שמתרחקים מהשואה, ומתרחקים מעוד סוגיות. גם מהסוגיה של קורונה למשל, קורונה, מי מתנגע, אני שוב, לא רוצה לגלוש יותר מדי. אנחנו, כשאנחנו לא רוצים להתעמת עם משהו, אנחנו פשוט מתעלמים מזה, אז יש התעלמות. אוקיי? בוא נתקדם. סליחה, עוד שאלה, מה אומרות, הסברת את השלבים, כן, הרפורמה דיברה על התנ"ך, הדתיים, האורתודוקסיה התעלמה על מנת לתת מענה ולהתכנס לאלימות, ואחר כך הציונות היא זו שחוזרת את התנ"ך לסדר יום. והאורתודוקסיה גם לזה מתנגדת, לכן היום הם מזניחים בעולם החרדי, שאני קורא לזה אורתודוקסיה, יש ניאו-אורתודוקסיה, זה הירש ואחרים,
ויש את האורתודוקסיה, שנקרא לזה העולם המסורתי החרדי, עד היום מתעלמים מתנך ברמה של לימוד עיוני מעמיק, אוקיי, מעמיק. דרך אגב, אני אגיד גם שהעולם החרדי גם מסתייג שתלמידים ילכו וילמדו תורה שבעל פה באקדמיה. מהסיבות האלה, של התייחסות למחקר ולתנך, בעיניים מדעיות, בעיניים אקדמיות מחקריות, מהסיבה הזאת. פשוט להתעלם, תלמד פיזיקה, תהיה מהנדס. אל תלמד מדעי הרוח במוסד האקדמי. אוקיי. אני לא, ממש לא מקבל את זה, אבל יש רבים שדוגמים כך. אוקיי, אנחנו נמשיך, ואנחנו מגיעים עכשיו לסוגיה שאני רוצה, ופה אני כן מקווה שיהיו דברים הרבה חדשים גם ללומדות הוותיקות, לתלמידות החכמים. התורה שבעל פה הייתה צריכה להיות בעל פה, ניתנה בעל פה, ויש איסור לכתוב אותה. והנה המשנה כתובה, הגמרא כתובה, בואו תראו גמרא במסכת גיטין, זאת גמרא, זה גמרת יסוד, שוב, גמרא בארמית, תלמוד בעברית, מקור 35. יש פסוק שהצד, החלק הראשון של הפסוק, מנוגד, סותר לכאורה את החלק השני של אותו פסוק. ויאמר השם למשה, שמות ל"ד, כתוב לך את הדברים האלה, זאת אומרת שהדברים צריכים להיות כתובים. מצד שני, כי על פי הדברים האלה, שזה דברים שהם על פי על פה. לכן, דרש רבי יהודה בר נחמני, מתורגמני דרב שמעון בן נקיש, המתרגם של רב שמעון בן נקיש, שאלה לוותיקות, מה זה המתרגם הזה? מה תפקידו? מישהי יודעת? לא. תרשי לי שאני חולק עלייך פה. לא לרשום. מה, היה לכל חכם, היה מתרגם. המתורגמן, הנה. רגע, רגע, אז הנה. או, יפה, הנה. או, אז הנה, דרש רבי יהודה בר, מה זה בר פה? בן נחמני, שהיה המתרגם של רבי שמעון בן לקיש. עכשיו, מה התפקיד המתרגם? חברות יקרות, שפת החכמים הייתה עברית, יופי. שפת העם, ארמית. אז המתרגם תרגם, אז חכם היה דורש בעברית, תרגם לארמית, השפה המדוברת בבבל, עיראק, של היום. אבל לא רק זה, הוא לא רק תרגם מעברית לארמית, הוא גם היה מעין רמקול. החכם דיבר בשקט, המתרגם דרש בקול רם. הוא היה חוזר על הדברים של הרב, של החכם, בקול רם, עם תרגום לארמית. אז מה הוא עשה? הנה, מה הוא דרש? כתיב, ויאמר השם אל משה, כתוב לך את הדברים האלה. דהיינו שצריך לכתוב את התורה. הוא כתיב וכתוב בהמשך הפסוק, כי על פי הדברים האלה, מה שהתורה נמסרה בעל פה, כך אומר רש"י. איך זה ייתכן? כיצד יתיישבו שני חלקי הפסוק? אלא כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, סוגריים מרובעות זה מילים שלי. אחד, דברים שנתתי לך בכתב, לנו התורה שלי בכתב, אין, אי זה אין. אין אתה רשאי לאומרן בעל פה. חברות, איזה בעיה יש לי? מה? איך לומדים תורה? הרי אני אומר, אני מתפלל, אנחנו מתפללים בבוקר. שמע ישראל, השם אלוקים, מה אמרתי עכשיו? פסוק מהתורה. התורה צריכה להיות בכתב, אני אומר אותה בעל פה. איך מלמדים תורה? איך אומרים פסוקים בעל פה? לכאורה הכל צריך להיות בין הכתוב. זו שאלה ששואלים המפרשים, זה דיון שלם, לא מעניין אותנו כרגע, אני רק מעורר את הבעייתיות. אותנו מעניין החלק השני. דברים בעל פה, דברים שנתתי לך בעל פה, דנו מסורת תורה שבעל פה. אי זה אין, כן בארמית, אין אתה רשאי לאומרן בכתב, אסור לך לכתוב אותם. איך התורה שבעל פה היום? היא כתובה. התורה שבעל פה הייתה צריכה ללמד בעל פה, במסורת. והיום המשנה כתובה, הגמרא
כתובה. היום אנחנו באים ולומדים עם דפים, אנחנו לומדים עם ספרים, איך זה ייתכן? אנחנו נתמודד עם זה, אבל קודם כל, רק תראו את רש"י, שרש"י מפרש את הגמרא במקור 36, אומר רש"י, מכאן אתה לומד, שהתלמוד, כן הגמרא, לא ניתן להיכתב, אלא מפני שהתורה הייתה משתכחת. אנחנו נבאר את זה, זה המקור האחרון בדף, בדפי המקורות, אבל חשוב לנו לדעת שהתורה ניתנה בעל פה והייתה צריכה להישאר בעל פה. אוקיי. ברשותכם, אני עכשיו עובר קצת למפרשים. אנחנו רוצים ככה קצת להכיר, להיכנס לעומק, למה התורה שבעל פה דווקא בעל פה? למה היא לא ניתנה בכתב? ואני רוצה להעמיק קצת יותר ולשאול, הרי הוכחנו בכל השיעור בינתיים שהתורה שבעל פה היא חיונית, נכון? אפשר להגיד שבלי התורה שבעל פה אי אפשר להבין את התורה שבכתב. והגמרא אלפי פעמים, כולל בעמוד הראשון שלנו במסכת, כשאנחנו נלמד במסכת קידושין בעזרת השם, חברות שירצו ללמוד, אנחנו נראה דוגמאות של פסוקים, ואיך דורשים פסוקים, ודורשים פסוקים. החיבור הזה הוא קשר בל ינתק. למה התורה שבעל פה לא ניתנה בכתב? התורה שבכתב ניתנה בכתב, ספר במדבר, ספר שמות, ספר דברים. אם זה כל כך חיוני, כל כך חשוב, כל כך הכרחי, למה היא ניתנה בעל פה באמת? למה לא ניתנה בכתב? למה יהיה בלבול? הפוך, זה יהיה בכתב, הכל יהיה בכתב, הכל יהיה בכרכים של... למשל, וכתבתם לאות על ידיך, דיברנו על תפילין, יהיה כתוב איך לקשור. תותפות בין עיניך זה תפילין של ראש, שצריך לקשור X, Y, Z. מה שכתוב בתלמוד, פשוט יהיה כתוב הכל בכתב. אתרוג, במקום לכתוב פרי עץ הדר ולהישאר עם פרי עץ הדר, יהיה כתוב פרי עץ הדר, שזה אתרוג. פשוט, למה לא? הרי זה הפירוש, זה הביאור, זה ההעברה. עכשיו את יודעת מה לעשות. למה זה לא ניתן כבר אינטגרלי עם התורה שבכתב? אבל כן. יש הרבה פרשנות, לא אחד. אם זה כתוב, זה סגור יותר. בדיוק. ולכן מה? אם זה בעצם, מצוין. זה ניתן לפיתוח. יופי, מצוין, מצוין. אני רוצה, אז יופי, מצוין, להתפתח. של 24 שעות לחשוב על זה, להעביר את זה לבנים, לשנן ולשנן ולשנן. אם זה היה כתוב, אפשר בארון. לא, כמו שאת, לא. אני זורם איתך. או, את אומרת עכשיו ביטוי, את אומרת מעשי. תראי, התורה שבכתב היא מעשית, לומדים אותה? כן. הבעיה היא למה לא שהתורה שבעל פה תהיה חלק אינטגרלי, יחד עם התורה שבכתב. למה לא? אז אמרו פה, דינמיות, התפתחות, אנחנו נזרום, זה חלק מהקטעים שנלמד. גם כדאי להוסיף שטכנית בכתב היום, הרבה יותר פשוט משבכתב אז, נכון, נכון. אז את אומרת קושי טכני לכתוב. הכתב לא כזה פשוט. נכון, נכון. לא הייתה התפתחות. נכון. דרך אגב, מה שינה את כל העולם היהודי היום? הדפוס, הדפוס, כמו שינה, נכון, זאת אומרת, הסידורים, הספרים, פעם, למי היה סידור פעם? לא, היו סידורים, למי היו סידורים? או לרבנים הגדולים, או לעשירים. היה להם סידור ברכת המזון, סידור תפילת מנחה. נכון, נכון, רק העשירים. הנגשת הידע, המידע, הכל השתנה בעקבות הדפוס. אוקיי. גם לא ידע פה טוב, אז מה אנחנו יודעים? גם, גם. נכון, נכון, נכון. אז מה אם ככה מעניין? מה? אז למה באמת זה לא ניתן? או, אז אנחנו עכשיו הולכים להתמודד עם זה. זה התת נושא הבא של השיעור. אחרי שהוכחנו, אנחנו נדבר עכשיו על ההתפתחות, מדוע התורה שבעל פה ניתנה דווקא בעל פה. אם היא כל כך חיונית, שוב, אני יוצא מנקודת הנחה, היא כל כך חיונית, היא כל כך הכרחית. בלי תורה שבעל פה אי אפשר להבין את התורה שבכתב, וכו' וכו' מה שדיברנו. למה היא ניתנה דווקא בעל פה?
והמקורות... לא היה לנו את כל המעיין שהיום, העון ספרים היהודי לא היה קיים אם הייתה נשארת. אבל היא הייתה ניתנת, אבל היא הייתה ניתנת בכתב, היו ניתנים, שתביני, גברת, אסתר, אנחנו מדברים עכשיו, היו ניתנים אלפי כרכים. אבל היו לאורך כל הדורות. אוקיי, יופי. יופי, יופי, אתם אומרים, אתם... הרמב״ם לא היה, אם לא היה רק את הדורות. נכון, אתם אומרות תשובות נפלאות, וזה חלק מהדברים שאנחנו רוצים. אבל אם זה ככה, אנחנו צריכים, רגע, מדוע היא נכתבה בסוף? אם היא כל כך הכרחית בעל פה, לא מדוע היא נכתבה, גם על זה נענה בסוף. אנחנו נדבר על זה, אנחנו נרחיב. בבקשה. רק תגידי עוד פעם, אם לא אכפת לך את השם, יוכל, כן. תראי, כשאני הכנתי את השיעור הזה, אני חששתי שיש כאלה לובדות שיגידו, וואי, אנחנו מכירות חלק מהקטעים האלה. לא ידעתי איזה ציבור יבוא, ציבור שיש לו ידע או לא. הנושא, מה שאת שואלת הוא נושא חשוב מאוד, והיה מן הראוי לעסוק בו. אבל השאלה היא עד כמה אני אגלוש מגמרא. אנחנו רוצים להגיע לאן? לגמרא. ואני מביא אומנם איזושהי מבוא לתורה שבעל פה, השאלה היא, ההסבר האמיתי הוא בגלל ההתרחקות מהרפורמה, ההשכלה, הציונות, כל האיומים האלה, אנחנו פשוט בורחים מהתנ"ך. ברגע שאתה לומד תנ"ך, היום באוניברסיטאות, גם בבר אילן, שלומדים ביקורת המקרא, ברגע שאתה נכנס לתנ"ך ואתה לומד את זה, אתה צריך להיחשף לעולמות שגם מאיימים, מאתגרים. וכשאנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים לצאת מה-comfort zone שלנו, מאזור הנוחות שלנו. לכן ילמדו בעולם החרדי, ילמדו רש"י, ילמדו קצת רמב"ן, אבל לא ילמדו את זה בצורה עמוקה, בצורה, בשימוש בכלים מחקריים, לא ילמדו את זה, לא ישתמשו בארכיאולוגיה, בביקורת המקרא כמובן, לא יתמדדו עם התיאורים השונים של הבריאה בפרשת בראשית, שיש שינויים בין התיאורים השונים של בריאת אדם וחווה, פשוט לא יתמודדו עם זה. אדם רוצה להישאר באזור הנוחות, יש לזה אידיאולוגיה, יש לזה הצדקה של נוחות תיאולוגית. כן, זה מאיים, דבר שהוא מאיים, אני לא רוצה לגעת בדברים שמאיימים עליי אישית, עליי, על החברה, על התיאולוגיה. אדם שמרגיש יותר עוצמתי, יותר ביטחון איש עצמי, הוא מרשה לעצמו והוא לא מפחד. ולכן דרך אגב, שוב, אני לא רוצה לגלוש יותר מדי. העולם החרדי ניקח חרדים, יש שם פחד, חרדה, שזה פחד, תורת, בדי, אוקיי? חרדה ואימה, יש לזה הקשרים דומים, אוקיי? אז תורה ומדינה, לא מתעסקים הרבה עם תורה ומדינה, תורה וצבא, תורה ולימודים אקדמיים, וכו' וכו'. אוקיי, בואו נתקדם. אנחנו הולכים עכשיו לעסוק בנושא הזה, שהוא בעיניי הוא מאוד חשוב, בגלל שזה בעצם יביא אותנו בעיקר הקטעים האחרונים. אל תקרו עכשיו, בבקשה, אל תסתכלו, יש לי בעיה, אני אומר לאנשים, לא תסתכל בקטעים האחרונים, מה הם עושים פתאום? מסתכלים, הולכים לשם. בגלל שזה יביא אותנו למה שאני מאוד רוצה, במסכת קידושין. את, הגבר, איך קוראים לך? חנה, וגם... מרים, אתם דיברתם כל כך נפלא, העולם של ההתפתחות, הדינמיות, חברות יקרות, אני קורא לכם יקרות, למרות שאני לא מכיר אתכם כל כך טוב, כשאנחנו נלמד בעזרת השם גמרא, אנחנו הרי לא נשאר בדפים האלה, אנחנו נלמד גמרא, אנחנו הולכים לפתח את עולם התורה שבעל פה, אנחנו הולכים, אתם הולכות, אתם חלק יחד איתי מההתפתחות של תורה שבעל פה, תורה שבעל פה לא ניתנה אז והסתיימה. אין, זה לא נסגר. ארון הספרים היהודי לא נסגר. הוא הולך, הוא ממשיך, הוא מתפתח עד בית מדרש מתן. אני בהתחלה, זה אני אגיד בקול רם לשולמית, אני שולמית שומעת, בדפים שלי בהתחלה כתבתי מדרשת מתן.
עד שראיתי פרסום שקוראים לזה בית, בית מדרש. בית מדרש, פה אנחנו מתווכח, אנחנו ניצור בשנת 2021-2022 תשפ"ב את עולם התורה שבעל פה שחי ומתפתח גם היום. ולכן דרך אגב, למרות שהתורה שבעל פה היום היא כתובה, היא לא כתובה. עד היום השורש, הנשמה של תורה שבעל פה, גם אם יש גמרא, לכן אני לא אוהב את המילה טקסט, אני משתמש במילה טקסט, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את אני לא אוהב שאומרים על פסוק בתנך, אני לא אוהב את המקרא אומר, למרות שגם אני אומר את זה, אני לא אוהב את זה. בגלל שטקסט זה דבר מאובן, יבש, סגור. תורה שבעל פה זה דבר נושם, זה דבר חי. אני לא לומד טקסטים, אני חי את דבר השם, אני חי את התרבות היהודית שהתחילה ועדיין ממשיכה. אז אני גולש ומקדים את המאוחר, אלה המקורות האחרונים שלי. בואו נתחיל עם הראשונים, מדוע התורה שבעל פה היא בעל פה. לא מדוע היא נכתבה, מדוע היא נכתבה זה בסוף. מדוע היא ניתנה בעל פה, אז ברשותכם, אנחנו הולכים עכשיו לקרוא בזמן שיש לנו, וואי, צריך כבר לסיים. אוקיי, אומרים באנגלית, time flies, אני מקווה שזה נכון. When you're having fun, אני אומר, אני לא יודע כמה זמן יש לנו, אני רואה שכבר עברנו את הזמן, אז קודם כל אני גם למד תלמידים, ועוד לא קרה לי כמעט, שאני מעבר להפסקה, ואף אחד, הפסקה כבר. ואתם לא יערתם לי 10:30, אז אתם מתביישות, אתם מפחדות, אין צלצול. אז שמחתי מאוד לפגוש אתכם היום. אנחנו נחתום את השיעור עם סיכום של החיוניות של תורה שבעל פה להבנת תורה שבכתב, הרמזים השונים שיש בתורה לתורה שבעל פה, חוסר היכולת להבין את התורה שבכתב בלי התורה שבעל פה, ראינו מקורות שונים. וחתמנו עם השאלה, מדוע התורה שבעל פה שניתנה ונמסרה וקיימת ומסבירה וכולי וכולי וכולי, מדוע היא ניתנה בעל פה, ונשארנו וסיימנו עם הדינמיות שלי וההתלהבות שלי יחד איתכם על ההתפתחות, והתורה שבעל פה שהיא חיה ומתפתחת, זה לא טקסטים סגורים, תורה שבעל פה הייתה צריכה להינתן בעל פה, לשמור על הדינמיות שלה, אנחנו נראה את זה בעזרת השם, במפגש הבא, יהיה קצת מבוא למשנה גמרא, וכבר נתחיל גם טיפונת לגעת בגמרא. תודה רבה לכם, המשך יום טוב. אני מקווה שאנחנו נמשיך ונלמד ונתעמק ונרשום את המדרשים הבאים, או את הטקסט הבא. הטקסטים הבאים. הטקסטים הבאים. אנחנו נחכה חידושים. זהו. תודה רבה. חכי, למה לא? חכי, חכי. תודה רבה לכם, יום טוב.